אנחנו מבקשים לדבר עם משה פייגלין, יושב ראש זהות. איתנו? בוקר טוב. הלו, רק רגע. בוקר טוב, משה פייגלין, שלום. בוקר טוב, שרה, מה שלומך? בסדר. אני שואלת את עצמי אם קודם כל לגבי הלגליזציה, פתאום הדבר הזה נהיה בסדר היום הציבורי, אפילו נתניהו אומר שהוא יבחן את הלגליזציה של הקנאביס. אתה מבסוט מזה? אני בהחלט מבסוט. אני שמח לראות שהמפלגת זהות משנה את השיח עוד לפני שהבחירות החלו. מצד שני, יגידו אחרים... זה לא רק בתחום של הקנאביס, זה גם בתחום של השוק החופשי, וזה גם בנושא שיטת השוברים בחינוך, שכבר אתמול נציגה רשמית של הליכוד בפאנל משותף איתי אצל אודי סגל בערוץ השני הכריזה שהם הולכים לקדם גם כן. אז אם כבר עכשיו השיח אצל כל המפלגות הוא סובב סביב, ובוודאי סביב מפלגת השלטון הנוכחית, סובב סביב הנושאים המרכזיים שזהות שמה על סדר היום. כן, זה יפה שאתה אומר את זה, אבל נדמה לי שזה עודף פרגון עצמי, בגלל שרוב הסקרים מעידים על כך שמי שמצטרפים אליכם ומחזקים אתכם בסקרים האחרונים, זה דווקא צעירים, ורוב הערכות מדברות על שזה הנושא של הקנאביס, ואני שואלת את עצמי אם זה לא קצת עצוב בעיניך שזה הדבר שהצלחת לעלות לסדר היום, כמו שאמר כאן אחד מפרשננו, גדעון דוקוב, האיש שהתחיל עם זו ארצנו וארץ ישראל השלמה, מסיים עם הג'וינט השלם. טוב, בסדר, תרשי לי לא להגיב. למה? זאת שאלה אמיתית. התחלת באמת בזו ארצנו, אתה יודע, עם ימין מובהק, וארץ ישראל השלמה, ואנחנו כרגע, מה שהצלחת לעלות לסדר היום, זה הנושא של לגליזציה של קנאביס. אני אפילו לא יודע מי זה הפרשן הזה שציטטת. לא חשוב, אני שואלת אותך. אבל אם יהיה מישהו שישמור על ירושלים וישמור על ארץ ישראל, או בוא נגיד את זה אחרת, אם היה מישהו ששמר על ירושלים ושמר על ארץ ישראל כשהייתי בכנסת, אלו לא היו כל אותם פרשנים וכל אותם אנשי הגוש. וכל אותם מזלזלים וכל אותם, אני יודע מה, בזים פתאום לכך שמפלגת זהות בראשותי פותחת את שעריה לנושאים נוספים, לא במקום, אלא בנוסף, ומאפשרת לספקטרום הרבה יותר רחב מאשר רק מי שבדיוק בזווית הכיפה שלי ומהקבוצה שלי להיכנס, בלי לוותר כהוא זה על האידיאולוגיה שלה ועל הנאמנות האמיתית שלה לארץ ישראל. מפלגת זהות היא המפלגה היחידה מכל המפלגות הפייק הללו שמכנות את עצמן ימין, אבל אף אחת לא מעיזה לדבר על נאמנות מלאה לארץ ישראל, כולל לעזה. מפלגת זהות מדברת במצע שהפך עכשיו לבסט סלר בכל חנויות הספרים על החלת ריבונות בכל חלקי ארץ ישראל שבידינו. עיתון הארץ משקיע עכשיו, עיתון הארץ משקיע עכשיו, לא יודע מה, את כל המשאבים שלו בניסיון להשמיץ אותי. מפלגת מרץ יוצאת בקמפיין מבוהל, כי אני שותה קולות מהשמאל, כי הם מבינים היטב שאני שומר על נאמנותי לארץ ישראל יותר טוב מכל הגוש המצחיק הזה שקורא לעצמו ימין, אבל היה הראשון להחריב עכשיו 4 שכונות, היה הראשון להפסיד לחמאס, לשלם לו פרוטקשן, אז כן, אני בהחלט אביא גם את בשורת הקנאביס והחירות הכלכלית לצעירים, וכל העיתונאים הקטנטנים הללו שפתאום משחקים אותה כאילו שלמות הקנאביס בפיהם, ואת שלמות ארץ ישראל שכחו מזמן, ושלא ילמדו אותי נאמנות מהי. אם כך, משה פייגלין, אם אתה מדבר על נאמנות מלאה לכלל חלקי ארץ ישראל, למה גוש הימין מעניין את הסבתא שלך? בדיוק מהסיבות שאמרתי עכשיו. תסביר. משום שבתורה לא כתוב בשום מקום גוש, ולא כתוב בשום מקום ימין. כתוב ירושלים. אנחנו לא בבחירות לתורה, אנחנו בבחירות פוליטיות שבהם יש גוש שהוא נאמן יותר לארץ ישראל, וגוש שהוא פחות נאמן לארץ ישראל. אז למה גוש הימין פחות? אז איך זה שהגוש הנאמן יותר לארץ ישראל הוא זה שהחריג יותר יישובים ומסר יותר חלקים מארץ ישראל מהגוש הפחות נאמן לארץ ישראל? תסבירי לי בבקשה. אז אתה יודע, א', דברים השתנו. אנחנו רואים שפעם גוש השמאל
רבין, פרס, היו שותפים בהקמת יישובים. היום אתה כמובן לא תראה לא את לפיד ולא את גנץ לא שותף בהקמת יישובים, אלא לפי מה שהם מצהירים שצריכים להגיע לוויתורים כואבים כולל פינוי יישובים. אז אני שואלת את עצמי, מה לך ולהם? אני לא במשחק הזה של גושים, אני לא במשחק הזה של הפחדה אחד מהשני, אני לא במשחק הזה של שנאה אחד מהשני, בספקטרום שבין הרב אמסלם מצד ימין ובין גדי וילצ'רסקי מצד שמאל, לכל עם ישראל יש מקום בזהות, מתוך נאמנות מוחלטת לזהות שלנו ולחירות שלנו, ובוודאי נאמנות מוחלטת לארץ ישראל, ובאמת, עם כל הכבוד לכל הציניקנים, שסליחה, אני פשוט בז להם. אתם האחרונים ללמד אותי נאמנות לארץ ישראל, מהי? אתם הייתם אלו שברחו כולכם מהמליאה, כאשר אני הייתי היחיד שהצביע בעד חוק ירושלים שהביא ליצמן. אתם הייתם היחיד, אף אחד מכם לא הצטרף אליי כאשר אני הצבעתי נגד התקציב בניסיון למנוע שחרורי מחבלים. הנאמנות שלכם, של הגוש שלכם לארץ ישראל, באמת כלל לא קיימת, ובאמת מעניינת את הסבתא שלי. אני אשמור על ארץ ישראל. האמת, משה פייגלין, שומעים את זה שאתה בז בקול שלך אפילו. כן, באמת. זה פשוט כבר נמאס לי לנסות, באמת, נמאס לך לנסות מה? אתם כשלתם. מי, הימין כשל? אתם, הגוש הזה. מי זה אתם? אתה לא מדבר אליי, אני מניחה. אבל את שואלת עמוק מתוך הגוש. בואי נגיד את האמת. ואני אומר לך, ואני אומר לכל האנשים הללו שפתאום מתייפייפים להם מתוך הגוש. אתם בגדתם בארץ ישראל יותר מכל אחד אחר. אתם קפצתם עכשיו הישר אל כיסו של נתניהו, שאנחנו יודעים יפה מאוד מה הולך לעשות אחרי הבחירות הללו. טראמפ אומר את זה במפורש, בנט אומר את זה במפורש, הוא הולך לחלק את ירושלים. מי ימנע את זה? אתם תמנעו את זה, כמו שמנעתם את חורבן ימית. אז לשיטתך, משה פייגלין, אוקיי, אני ממשיכה אותך עוד צעד. אתם תמיד בגדתם, אתם תמיד תבגדו. טוב שיש זהות. טוב לארץ ישראל שיש זהות. אם כך, לשיטתך, אם גוש הימין זה גוש בוגדני שתמיד בגד ותמיד יבגוד, לכתחילה אולי תעדיף את גוש השמאל. לא, ממש לא. למה? למה שתשב עם בוגדים? ממש לא, אני פשוט לא בציר הזה. אני לא מעדיף את אלו, ואני לא מעדיף את אלו. אני נאמן לזהות שלי, אני נאמן לארץ שלי, אני נאמן לעיר הקודש ירושלים. יש כאן מי שנאמן באמת גם לחירות, גם לזהות, כל הזהות הלאומית, כל החירות האישית, ושני הגושים הללו שנבנים אך ורק משנאה הדדית והפחדה הדדית, באמת מעניינים את הסבתא שלי, אני לא מצוי בכיסו של אף אחד. אז כותבים לי מאזינים, זה נשמע כאילו לא מעניין אותו באמת על בסיס מה להיכנס לכנסת, אלא רק שהוא ייכנס לכנסת. אתה לא חושש להצטער כאופורטוניסט? טוב, אנחנו באמת חוזרים אל השטויות שלנו. הרי את מדברת עם בן אדם שיכול עכשיו היה להיות שר בקדנציה הרביעית כבר. אז מי שמחפש באמת להשמיץ ולהשחיר, ימשיך בסדר, לבריאות. המזל הגדול הוא שיש מספיק צעירים שכבר לא מדברים את השיח הזה, שכבר לא הולכים שבי אחרי פוליטיקה שבנויה על שלילת האחר. אלא שמחפשים מהות ורואים מפלגה שמכבדת את האינטליגנציה שלהם ומפרסמת מצע של 344 עמודים שהופך לבסט סלר בכל חנויות הספרים. כן. ומה שיש במצע הזה זה לא רק קנאביס ושוק חופשי ושיטת השוברים, יש שם באמת תוכנית מדינית שמדברת על החלת ריבונות על כל חלקי ארץ ישראל. מדברת עכשיו... על הר הבית שהוא באמת בידינו ולא כמו שקורה ברגע זה מתוך גוש הימין ממשיך ונמסר לערבים. מה אתה חושב למשל על הר הבית? איך אנחנו צריכים להוכיח שהר הבית באמת בידינו? האם את מבינה שברגע זה הר הבית נמסר לערבים וגם שער הרחמים הופך לעוד מסגד על גבי הר הבית והכל תחת שלטונו של הגוש? ובכן מה? איך מתקנים את זה לדעתך? הריבונות היחידה בהר הבית צריכה להיות ריבונות יהודית וישראלית בלבד. הר הבית צריך להיות באמת בידינו. ואז איך יראה היום-יום שם? נתניהו עושה ויעשה הכל כדי שיקרה בדיוק ההפך. ואז איך היום-יום יראה שם? רגע, מה אתם מדברים על נאמנות לירושלים? הבנתי, תן לי לשאול רק. איך אז יראה היום-יום אותך בירושלים כאשר הר הבית יהיה בבעלות יהודית יחידה? ריבונות יהודית יחידה. בואי נתחיל משוויון.
בואו נתחיל מכך שליהודים יש בהר הבית את אותם זכויות שיש לערבים. בואו נתחיל מזה. ואחר כך? טוב, אני חייב לציין כי יש לי פה עוד שיחה. תודה רבה, שרה. היה נחמד לדבר איתך. תודה רבה למשה פייגלין, יושב ראש זהות.